חצי שעה לפני הדלקת נרות בבית משפחת רגב. נכנסתי. אוי, נו באמת, עכשיו לא אתם נכנסה להתקלח? למה דווקא עכשיו שלוקח לכל מקלחת חצי שעה? אופיר, כמה עוד נשארו להתקלח? 3, אבא, אני, אתה ודור. לא תן, תעשי טובה, תעשי את זה יותר זריז מזריז. אני רוצה להתקלח עוד לפני שבת. אופיר, תוכל לעשות לנו מוזיקה בינתיים? שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטירוף, כי הגיע הזמן אפונה וגזר ישבו במקרר, ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, ממעמקים קראתי אלייך, בואי אליי בשובך, יחזור שוב האור בעיניי, לא גמור לא עוזב המגע בידייך, שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקך. כמה דרכים יש להדליק את האור, לתת את היד לחבר לעזור. אם יש אהבה אז יש להבה נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה, נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח סער וסופה קרה, תזכור ותתחזק, אני איתך, תחזיק חזק גלי קטן שלי. אם אתה רעב לחתיכת בשר שמן, אולי תאכל לפופה וודאי לא ימען, אז תתחיל לסעוד כי זה טעים מאוד, וודאי תצא אחר כך עוד. איזה מתח, קח עוד נתח, הוא חזיר סתם, גם אתה יכול להיות מתוקה. אוי כמה את יפה, הירח כאן ממול, תביני פה לא איסטנבול, כאן מותר הכל בלי גבול, כמה את עושה טוב הנשמה, איזו אהבה, לילה מחייך שאת איתי, כתוב לי על המצח שאני מאוהב בך בטירוף, ולא עשית לי שוב.
נוש, צריך להדליק נרות. אני באה. איפה לוטם? לוטם בטוש! ברור שעושים, ברור שלא, ברור שכן, בלי אישור שלי לא שמים פספוסים. לא שואלים אותך, זה הרעיון. 3, 4, ו... 3? אוי, נו באמת, זה אופן... שר, דגל ישר. אופיר, אל תתחילי. נו, זה מסריק. רגע, אנחנו עושים עם מסביר. בדיוק ככה, התחלתי כבר מזמן. דגל ישר. אופיר, תתחילי, כן. אני לא למדתי, שיהיה לכם ברור. אתה צריך להתאמן עליהם בפומבה. 4. נו? איפה לוטם? לוטם בטוש! מה? אתה לא אמרת. אתם אמרתם שהוא בוחר כף. זה חיכיתי לכף. 3, 4, ואיפה לוטם? לוטם בטוש! אמרת בלי רעש. גם אתה צריך לעשות טעויות. יהיה לנו 20 פעמים מה שאתה צריך לעשות את זה. אהבה אחת, 3 שבועות אהבה אחת, 2 מטומטמים אהבה אחת, לב אחד, אחד